שלום תלמידות, שלום תלמידים, שמי שוש מורשת ואני מדריכה ביחידה למיניות ומניעת פגיעה מינית במשרד החינוך. אני נרגשת מאוד להיות איתכם היום ולשוחח איתכם על נושא חשוב מעין כמוהו. הנושא היום הוא יום ההבנה. יום ההבנה הוא היום הבינלאומי נגד הומופוביה. היום הזה הוא יום שנמצא בסדר היום השנתי שלנו, אנחנו מציינים אותו כל שנה ב-17 במאי. לא הרבה מכירים אותו, וזאת הסיבה שאני כל כך נרגשת לדבר עליו היום ביחד איתכם. היום ההבנה בעצם מתקיים, כמו שאמרתי, ב-17 במאי, ומטרתו בגדול היא להפחית את ההומופוביה ברחבי העולם. התאריך 17 במאי נקבע כיום הבינלאומי נגד הומופוביה, כציון למועד שבו הוסרה ההומוסקסואליות מרשימת ההפרעות הנפשיות על ידי ארגון הבריאות העולמי בשנת 1990. למעשה, היא הוכרה והוסרה מהרשימה של ההפרעות הנפשיות עוד הרבה מאוד שנים קודם לכן, אבל רק ב-1990 היא הוסרה באופן רשמי על ידי ארגון הבריאות העולמי. ומאז, ב-17 במאי, אנחנו נעצרים לרגע, מתכנסים אל עצמנו, ומנסים להבין את ממדי התופעה. אנחנו שואלים את עצמנו ביום הזה, האם היא קיימת? באיזה אופנים היא באה לידי ביטוי במרחב הציבורי? ומה אנחנו יכולים לעשות כדי להילחם בה? איך אנחנו מייצרים דיאלוג מול קובעי המדיניות, מול החברה, מול התקשורת? למעשה, זהו עניינו של יום ההבנה. אז כמו שאתם רואים, היום הבינלאומי למאבק בלהטופוביה, וכדי להבין את היום הזה, להבין את עיקרו, להבין למעשה איך אנחנו קשורים אליו, ומה אנחנו יכולים לעשות כדי ליצור לעצמנו עולם ללא הומופוביה, אנחנו נדון במושגים הבאים. אנחנו נדון במושג הומופוביה ונשאל מה בינו לבין להטבופוביה. אנחנו נשאל את עצמנו מה נמצא מאחורי אותיות הלהטב. אנחנו נדון את הדיון הזה דרך העלאת שני מושגים נוספים, המושג נטייה מינית והמושג זהות מגדרית. אנחנו נדון גם במושג אחריות חברתית. נשאל את עצמנו, כאמור, האם יש לנו אחריות חברתית, גם אם כל הנושא הזה לא קשור אלינו, רחוק מאיתנו. נשאל את עצמנו, מהי אחריות חברתית בהקשר של יום ההבנה? נשאל את עצמנו, למה אנחנו זקוקים על מנת לקחת את האחריות הזאת על עצמנו? כל הדברים האלה נמצאים היום על סדר היום של המפגש שלנו. אז בואו נתחיל. מאחורי המושג להטבופוביה, אנחנו נתחיל קודם בלהטב, במושג להטב. מאחורי אותיות הלהטב בעצם מסתתרות הזהויות השונות של הקהילה הגאה. אנחנו מדברים על האותיות ל-ה-ט-ב, לסביות, הומואים, טרנסים וביסקסואלים, אם ההומופוביה מתייחסת לזהות אחת בתוך הקהילה, הלהטבופוביה באה ובעצם אומר לנו, חבר'ה, יש כאן עוד זהויות שאנחנו צריכים להתייחס אליהן. אנחנו ננסה קצת להבין את הזהויות. אז לסביות, הומואים וביסקסואלים, אלה הם זהויות שמתייחסות בעצם למושג נטייה מינית. כשאנחנו מדברים על המושג נטייה מינית, אנחנו למעשה שואלים שאלה אחת. אנחנו שואלים למי אנחנו נמשכים. זאת השאלה. היא לא קשורה למגדר והיא לא קשורה למין שאיתו נולדנו, היא קשורה רק לשאלה למי אנחנו נמשכים. אז לסביות הן נשים שנמשכות לנשים על רקע מיני או רומנטי, הומואים יהיו גברים שנמשכים לגברים על רקע מיני או רומנטי, וביסקסואלים יימשכו ליותר ממגדר אחד. כאמור, אלה הזהויות שמתייחסות לנטייה המינית, שזהו המושג הראשון. טרנסים,
זהו מושג שלמעשה מתייחס לשאלה אחרת, למושג אחר שנקרא זהות מגדרית. בזהות מגדרית אנחנו למעשה שואלים מהי החוויה המגדרית שאני חש, והאם היא מותאמת למין שאיתו נולדתי. אם נולדתי זכר, אבל בחוויה המגדרית שלי, על כל ההיבטים המגדריים, אני מרגיש בת או אישה, אז החוויה המגדרית שלי לא מותאמת למין שאיתו נולדתי. וההפך, אם נולדתי אישה, אם נולדתי נקבה, ובחוויה המגדרית שלי אני בעצם בן, אז שוב אנחנו מדברים על חוויה מגדרית שלא מותאמת למין הביולוגי. אלה הם הזהויות העיקריות שמסתתרות מאחורי המושג להט"ב. יש רצפים שונים, אנחנו לא נדון בהם היום, זה לגמרי נושא למפגש אחר. אז טיפלנו במושג להט"ב. ועכשיו נדבר על הפוביה. ונשאל את עצמנו מהי פוביה ואיך היא באה לידי ביטוי. אז פוביה בעצם זהו פחד, שנאה וחרדה שיש להם ביטויים התנהגותיים במציאות. וכשאנחנו מדברים על להט"בופוביה, אנחנו מדברים על ביטויים אלימים במציאות, במרחב הציבורי, שיכולים לכלול אמירות פוגעות, בדיחות מזלזלות. זה יכול לכלול גם תקיפות פיזיות, וזה יכול להגיע אפילו למעשה הקיצוני ביותר של שנאה, והוא רצח. אז אם אנחנו מסכמים, אנחנו נאמר שלהט"בופוביה במרחב הציבורי, אלה הם אותם גילויי אלימות, על כל הרצף של האלימות, כנגד אנשים, על רקע הנטייה המינית שלהם, או על רקע הזהות המגדרית שלהם. עכשיו כשהבנו את זה, אנחנו נזכיר שניתן דוגמאות למעשה. לצערנו הרב, אנחנו נתחיל בביטוי הקשה ביותר והקיצוני ביותר, שהוא רצח. דווקא משם אנחנו נתחיל. ונזכיר שתי דוגמאות. הדוגמה הראשונה, שתי הדוגמאות דרך אגב, הם שייכים למרחב שלנו כאן בארץ, למרות שגילויי שנאה שמגיעים לרצח על רקע נטייה מינית או זהות מגדרית, אנחנו מוצאים בעולם כולו, לצערנו הרב, יש הרבה מקרים, ובמאבק נגד להט"בופוביה נעשים הרבה מאוד צעדים והרבה מאוד מחאות כדי לא להגיע למצב הזה. אז אנחנו נזכיר כאמור שני מקרים שקרו בארץ. נצפה בכתבה על הרצח בבר נוער. בסביבות 10:40 נכנס מישהו לבוש שחור, מכוסה פנים, והתחיל לרסס לכל עבר, עם אקדח. בוא נפזר את מסך הערפל. ב-1 באוגוסט 2009 התפרץ אדם חמוש לבר נוער בתל אביב, לבוש בגדי הסוואה שחורים ועטוי מסכה, והחל לירות לעבר הנוכחים. הוא נמלט מהמקום והותיר אחריו שני הרוגים, ניר כץ, מדריך בבר נוער בן 26, וליז טרובישי, נערה בת 16, שביקרה במקום. 10 צעירים נוספים נפצעו, חלקם קשה. הבר נוער בבית האגודה ההומו-לסבית בתל אביב הוא מקום מפגש לבני נוער השייכים לקהילה ומגיעים מכל רחבי הארץ. למרות שחלק מבני הנוער ששהו במקום טרם גילו לאיש על נטייתם המינית, הם צולמו בעת שטופלו, עלו לאמבולנסים ובהגיעם לבית החולים. וכך הם נדרשו להתמודד במקביל לפציעה, גם עם חרדה מתגובת המשפחה והחברים, ועם יציאתם הלא מתוכננת מהארון. באתי לעזור למישהו שנפגע בכתף, התביע לי על מישהו אחר, אמר לי פצוע יותר קשה, תנסי לעזור לו. ואני, אחרי שיצאתי למעלה, התמוטטתי. רצח ילדים! לא רצח שם! בישראל וגם בעולם הגיבו על הרצח בזעזוע עמוק. בכנסת הוגש דיון מיוחד לרצח, ומפורסמים השייכים לקהילה הומו-לסבית הגיבו בזעם על האירוע הקשה. ישראל היא מקום רווי שנאה כלפי הרבה קבוצות מיעוט, ובתוך כל הבליל הזה קוראים לצערי הדברים האלה.
לאחר הביקורת שספג ראש הממשלה בנימין נתניהו על כך שבנאומו לאחר הרצח לא התייחס לזהותם המינית של הנרצחים ולנסיבות הרצחם, הוא ביקר באותו שבוע במקום הפיגוע ואמר כי הוא מודע לצרכיה המיוחדים של הקהילה ההומו-לסבית וחיפה לקדם אותם. אני חושב שכולנו בני אדם, כולנו נולדנו בצלם אלוהים, לכולנו יש זכויות יסוד, והזכות הראשונה הוא לקבל יחס של כבוד מהזולה. כשבוע לאחר הירי נערכה בכיכר רבין בתל אביב עצרת הזדהות בנוכחות אלפי משתתפים, בהם משפחות הנרצחים, אומנים, חברי הקהילה ותומכיה. גם שרים, חברי כנסת ונשיא המדינה היו שם והבטיחו לעשות כל שביכולתם כדי למנוע פשעי שנאה כמו זה שאירע בבר נוער. המשטרה הוציאה צו איסור פרסום על פרטי החקירה, ולכן קשה לדעת אם כרגע יש כיוון חקירה או קצה חוט שיעזרו להבין מי אחראי לרצח הנורא. כן, הרצח בבר נוער עד היום לא פוענח. אנחנו נדבר על רצח נוסף נוראי של נערה בת 15 בשם שירה בנקי, שיצאה לצעוד במצעד הגאווה בירושלים כדי להפגין למען שוויון זכויות למען חבריה הלהט"בים. היא יוצאת למצעד כשישי שליסל, קנאי חרדי שזה עתה השתחרר מהכלא, פורץ למצעד, רוצח אותה בדקירות סכין ופוצע אחרים. שירה בנקי נרצחת רק משום שצעדה במצעד גאווה על מנת להילחם למען שוויון זכויות לחברים שלה. ישי שליסל כמובן נכלא, נשפט וקיבל מאסר עולם. דרך אגב, הוא יצא מהכלא כמה חודשים קודם לכן על מעשה דומה שהוא עשה במצעד הגאווה 10 שנים קודם לכן. צריך להבין שכל מקרה כזה מייצר גלים נוספים של שיח ציבורי שמעלה שוב ושוב את נושא ההומופוביה. אנשים יוצאים לטובת הנושא של המאבק נגד הומופוביה, ואנשים אחרים צועקים את צעקותיהם ההומופוביות במרחבים. במרחבי המרשתת ובמרחב הציבורי. אבל חשוב לנו לזכור שרצח הוא באמת הביטוי הקיצוני ביותר לנושא של הומופוביה. הומופוביה יכולה להגיע בשלל גוונים וצורות ואופנים. היא יכולה להיות אמירה לא מכבדת, היא יכולה להיות בדיחה שנזרקת, היא יכולה להיות מעשה בריונות כזה או אחר. ובואו לרגע נבדוק איך באמת מתרחשת ההומופוביה הזאת בגילוייה הפחות עוצמתיים מאשר רצח. אספנו כאן אסופה של ביטויים להטבופוביים שאנחנו שומעים אותם במרחב הציבורי. זה יכול להיות במסדרון, בהפסקה, זה יכול להיות במשחק כדורגל, זה יכול להיות באיזושהי מסיבה, זה יכול להיות בצבא, זה יכול להיות בכל מקום, ולפעמים אנחנו שומעים אותם ולא מבינים עד הסוף שזאת בעצם הומופוביה. משפטים כמו תפסיק לשחק כמו בת, יא הומו, או להיות הומו זאת בחירה, תבחר אחרת, או זה לא טבעי אמא ואמא, או תחליטי, את בן או בת, או ביסקסואליות, סתם מבולבלים. ביטויים כאלה שלא עד הסוף נופל לנו הסימון, שהם ביטויים שבעצם מאחוריהם מסתתרות דעות ועמדות, שאין בהם קבלה, אין בהם כבוד למקום של האחר, באשר הוא. אספנו גם אסופה של קטעים מתוך העיתונות, עוד דוגמאות של הומופוביה במרחב.
למשל, חיילת לסבית הושפלה, את לא נכנסת יותר למקלחות של הבנות. או למשל, התעללות בחייל שיצא מהארון. יציאה מהארון סוגיה שבהמשך המשדר אנחנו נדבר עליה וקצת קצת ננסה להבין אותה. מורה בכיתה שמדברת את הדעה האישית שלה ואומרת אני אישית לא סובלת הומואים. כל מיני שלטים במרחב הציבורי של הומו זבל והומו כקללה וכולי וכולי. לא מזמן שמענו על קריאות במשחק כדורגל נגד שחקן ששיחק והתבטא באופן ציבורי על התמיכה שלו בקהילה הגאה. גם מולו ונגדו במהלך המשחק הושמעו קריאות הומופוביות קשות לא מזמן. סקר מתוך סקר אקלים משנת 2016 מטעם מכון המחקר של איגי, שזה ארגון נוער גאה ששם לעצמו לאפשר לנוער להטאבי לקבל מקום, לקבל שייכות ונלחם ביחד איתו למען חברה צודקת יותר. זהו ארגון איגי. ואותו ארגון יש לו מכון מחקר, ומתוך סקר אקלים שערך אותו מכון מחקר עולה ש-80% מחברי או מהנוער הלהט"בי בבית הספר מדווח שהביטוי הומו כקללה נאמר בתדירות גבוהה. 80%. 40% מהנוער הלהט"בי בבית הספר מדווח על הערות מגדריות והערות להט"בופוביות על ידי תלמידים ועל ידי מורים. באותו סקר אקלים גם מופיעים נתונים לגבי ההשפעה של ההומופוביה הזאת על הנוער הלהט"בי. ושימו לב לנתונים. 95% מהנוער הלהט"בי מדווח שההערות מציקות מאוד ומערערות את תחושת הביטחון בבית הספר. עוד 47% מציינים כי המורים והמורות אינם מגיבים גם כשנאמרות בנוכחותם. 89% מדווחים שהם לא מרגישים בנוח לשתף את הצוות החינוכי בבית הספר. כלומר, שלמעשה, הנוער הלהט"בי בבית הספר, עדיין, בעידן הליברלי והמתפתח שלנו, כשאנחנו ללא ספק מנסים להעלות את הנושא הזה על סדר היום הציבורי ונעשות פעילויות, וארגונים נכנסים לבית הספר, ועדיין, הנוער הלהט"בי מרגיש לא בטוח, לא על ידי התלמידים, ולא על ידי הצוות. עוד עולה מהמחקר, 24% מתוך התלמידים הלהט"בים מציינים שבשנה החולפת הם הוטרדו מינית על רקע נטייתם המינית, ואני מוסיפה גם על רקע זהותם המגדרית. וכשאנחנו מדברים על הטרדות מיניות, אז הטרדה מינית יכולה להיות גם אמירות פוגעות ולא מקבלות שנאמרות על רקע הנטייה. זה גם יכול להיות תקיפות פיזיות. ונתון נוסף מהמחקר הוא שהחשיפה לאלימות במרחב הבית ספרי בקרב התלמידים הגאים היא פי שתיים. כלומר, הם נחשפים פי שתיים להתנהגויות בריוניות ואלימות מאשר בני נוער אחרים. לפני שנצא להפסקה, הייתי רוצה שבהפסקה תהדהד לכם השאלה, האם אנחנו מוכנים לקבל מציאות כזאת? האם אנחנו מוכנים שבבית הספר שלנו, האם אנחנו מוכנים שבסביבה שלנו, האם אנחנו מוכנים שבשכונה שלנו או בתנועת הנוער שלנו, יתקיים מצב כזה של הומופוביה באופנים כאלה ואחרים. האם אנחנו מוכנים שזה יקרה? האם אנחנו מוכנים שזה יקרה לחבר שלנו, לדוד, לשכן, לאחיין? ושאלה נוספת שאני רוצה להדהד אותה כשתצאו להפסקה היא,
איפה אנחנו בסיפור הזה. אנחנו עכשיו נצא להפסקה.
שוב חזרנו, היי תלמידות, היי תלמידים. מזכירה שבחלק הראשון של המפגש דיברנו על הומופוביה, דיברנו על המאבק שלנו נגד ההומופוביה, הרחבנו את המושג הומופוביה למושג להטבופוביה, שיש בו זהויות נוספות שקשורות לקהילה הגאה. דיברנו על האופנים שבהם ההומופוביה באה לידי ביטוי במרחב הציבורי שלנו. שמענו סקר שמדבר על דיווחים של נוער להטבי בתוך בתי הספר, וסיימנו את החלק הראשון בשאלה איפה אנחנו בסיפור הזה. בחלק השני אנחנו נתעסק הרבה בנו מול הסיפור של ההומופוביה. אנחנו נתחיל את המפגש, את החצי השני של המפגש, בסרטון שבו בני נוער בעצם מדברים את הדעות שלהם על הקהילה הגאה. בואו נצפה. אני אין לי בעיה. כשהייתי יותר קטן קצת, אתה יודע, הייתי עם חברים, בוא נגיד, מנתניה, שאין לי בעיה איתם, עדיין עם חברים שלי, כי אני עוד כזה פחות. פחות מדבר אליהם כל הקטע הזה. אני לא כל כך אוהב אותם. שמו מחכה כזה, ואני לא מזדהה עם זה. אין מה לעשות, זה חלק מהחיים. אפשר, אם יגידו להם לא להיות ככה, אז זה לא באמת, זה לא אומר שהם לא יהיו. אז כאילו צריך להשלים עם זה, זה לא שזה לא יקרה. אני אתחיל עם אהבה. אני חושבת שאהבה זה משהו שהוא לא תלוי מין. אני מעדיף שיהיה בן ובת, מאשר בן ובן. או בת ובת. אם בן אדם הוא גיי, אז הוא גיי, והוא לא צריך להתבייש בזה. זה משהו שכבר יש אותו. זאת אומרת, זה חלק. הומו זה אדם. זה דבר שהוא טבעי לגמרי, לדעתי. אני לא מתאהבת בבן אדם מסוים בגלל שיש לו איבר מין מסוים, אוקיי? אני מתאהבת בבן אדם בגלל האופי שלו, בגלל שאני אוהבת לבלות איתו, בגלל שזה עושה לי הרגשה חמימה בבטן. גורם להרגיש לי כאילו מפחיד, שאני אוהב בנים ולא בנות. אני לא רואה, כאילו, אותי גדל עם, נגיד, עם שתי הורים, כאילו, עם שתי אבות או שתי אמות. כאילו, אני מסתכל על עצמי. אבל אם אתה גודל מגיל ממש צעיר, כאילו, אתה נולד לזה, אז אני לא חושב שיש בעיה. בעצם העובדה שכאילו הממשלה משקיעה כל כך הרבה כסף בתיירות שנכנסת בזמן מצעד הגאווה, אבל לא מאשרת נישואים גאים, זה פשוט צביעות לשמה בעיניי, וזה משהו שצריך לגנות בכל תוקף. זה לא נתפס. באמת, מה זה אמור להיות? שמדינה שהיא קוראת לעצמה ליברלית לא נותנת לכל החברה להתחתן? לעשות משהו שהוא חלק כל כך חשוב מהחיים של הבן אדם? גם מי אני שאני אגיד, לא, אני לא אוהבת את זה, אני לא אוהבת את מה שהם החליטו להיות. אין, אי אפשר לפסול אדם. אי אפשר, ככה הוא וצריך לקבל אותו, לקבל את האחר. זה באמת משהו טבעי שהם מרגישים בתוך הלב שלהם. אז שמענו בסרטון בני נוער שמדברים על הקהילה הגאה, ובסרטון עולים הרבה מאוד דעות. אני רוצה לחזור על כמה מהדעות שנאמרים באמת בכנות כל כך כל כך יפה על ידי בני הנוער. אז שמענו, אני לא כל כך אוהב אותם. שמענו, אין לי בעיה איתם. שמענו, פשוט צריך להשלים עם זה. מעדיף שיהיה בן ובת ולא בן ובן. שמענו גם שזה מפחיד. שמענו כאלה שלא רואים את עצמם גדלים עם שתי אמאות או שני אבות. ושמענו גם דעות, זאת אומרת, עלו כאן דעות ועלו כאן תחושות, אבל גם שמענו כאלה שדיברו על ראייה חברתית בנושא הזה. למשל, מי שאמרה, אני קשה לי עם הצביעות של הממשלה, שמצד אחד מביאה תיירים גאים, אבל מצד שני לא נותנת שוויון זכויות, זאת כבר אמירה חברתית. שמענו, חייבים לקבל את האחר, אי אפשר לפסול, שמענו מגוון של דעות. והמפתח ליצירת שינוי היא בעצם לעשות בדיקה עצמית עם עצמנו, ולשאול את עצמנו מה אנחנו חושבים, איפה אנחנו פוגשים את עצמנו אל מול מגוון הדעות הזה. חשוב לי מאוד לומר שכל מחשבה וכל תחושה היא לגיטימית לחלוטין. כל עוד היא שלך ואתה עושה לעצמך, או את עושה לעצמך, את הרענון של העמדות ואת הבדיקה הזאת של העמדות,
זהו הצעד הראשון בלעשות שינוי, וכל דעה מתקבלת. השאלה היא, מה אנחנו עושים עם זה צעד אחד קדימה? ואני רוצה לעצור כאן ולבקש מכם באמת רגע לשאול את עצמכם את השאלות שאני עכשיו אשאל. אז שאלה ראשונה, אני אכן אשאל עם מי אתם מזדהים. שאלה שנייה, אני אשאל מה אתם חושבים. וכמה שאלות על מה היינו רוצים שיקרה. האם היינו רוצים לחיות במרחב שבו נטייה מינית של ילד היא כללה? האם נשאל האם מגיע לילדים שחווים שונות כלשהי, שיציקו להם, שיגידו להם שהם חולים, שיקללו אותם, שיציקו להם סתם רק בגלל מי שהם? ועוד שאלה, מה עם הזכות הבסיסית של כל אדם לכבוד? אלה שאלות שהייתי רוצה שתשאלו את עצמכם, גם כרגע, שנייה לפני שנעבור הלאה, וגם אחר כך, אחרי המשדר, כשכבר תהיו עם עצמכם או עם החברים שלכם, הייתי מאוד מאוד שמחה שתעדדו את השאלות האלה הלאה. ותעשו לעצמכם את הבדיקה הזאת, גם אם היא תיקח זמן, גם אם היא תיקח יותר משבוע, שבועיים, אולי תקופה, אבל תבררו לעצמכם עד הסוף איפה אתם, לפני שאנחנו בעצם נבקש מכם אולי להצטרף לשינוי. בשלב הבא, אני רוצה להתעכב ביחד איתכם ולשאול איך מרגישה נערה או איך מרגיש נער שיודעים שהם לא כולם, שמבינים שהם לא כולם, שעוברים איזשהו תהליך כזה של הבנה שמשהו אחר קורה להם. בתוך הדיון הזה אנחנו גם נדבר על סוגיית היציאה מהארון, כי היא מאוד מאוד קשורה לנושא. אז מתוך דיווחים ומתוך באמת שיח עם הרבה מאוד נערים ונערות וחברים וחברות בקהילה הלהט"בית, עולות תחושות לא פשוטות. תחושה של בדידות גדולה, של מי בכלל מבין אותי, ועם מי בכלל אני יכול לדבר, ומה אני באמת יכול לעשות כדי לא להרגיש את הלבד הזה, כי אני מבין שאני לבד בסיפור הזה כשאני מסתכל ימינה ושמאלה, ומי מוכן להקשיב לי בכלל, ומי יבין אותי. עולה תחושה חזקה של בלבול. אז רגע, אז מה אני בעצם מרגיש? וזה נכון מה שאני מרגיש? זה לא נכון מה שאני מרגיש? אז זה יכול להיות שאני לא כמו כולם? בלבול גדול מאוד, ולא תמיד יש את הידיעה של לאן אפשר ללכת, ועם מי אפשר להתייעץ. ואם דיברנו על בדידות, אז יש את התחושה שאין עם מי להתייעץ. הרבה פעמים תחושת השפלה, כשיש אמירות הומופוביות ו הצקות בסביבה. וגם אם אתה בתוך הארון ואף אחד לא יודע, בתחושה שלך כולם יודעים. והחיצים האלה מופנים רק אליך. הרבה מדווחים על תחושת עצב ואפילו דיכאון, תחושה של אין עתיד, איזה כבר עתיד מחכה לי, מה יקרה, אני אמצא בן זוג, לא אמצא בן זוג, אני אמצא בת זוג, לא אמצא בת זוג, אני אתחתן, יהיו לי ילדים. תחושה של אין אופק. אלבון עמוק, אלבון עמוק של למה זה מגיע לי, מה עשיתי, מה כבר חטאתי, למה אני צריך לקבל את כל הקיתונות האלה מסביב. תחושה של אני מאכזב את כולם, אני מאכזב או מאכזבת את ההורים שלי, את המשפחה שלי, את הבני דודים שלי, את המשפחה המורחבת, את החברים, את עצמי. כי אני לא יכול להיות כמו כולם. ויש ציפיות ממני. ובאופן כללי, המתח הבלתי אפשרי בין בסוגיה האם להישאר בארון או לצאת מהארון. הבלבול הרבה פעמים לא מאפשר לצאת מהארון, משום שהבלבול הרבה פעמים משאיר את הנערים במקום ששם הם לא בטוחים במה הם מרגישים, ואז אין בשביל מה לצאת מהארון, והם רק דוחים את הרגע. אבל אם אני נשאר בתוך הארון, אני נשאר עם סוד נוראי, אני לא מחובר לעצמי ואני יכול לחיות ככה הרבה מאוד זמן, זה מייצר דיכאון גדול
וחוסר אותנטיות וחיבור למי שאתה. אם אני יוצא מהארון, זה המלכוד, אני עלול לחטוף את כל הקיתונות ההומופוביות שרק אפשר. לפעמים רק החרדה מהדבר הזה, גם אם היא לא נכונה במציאות, יכולה להשאיר אנשים הרבה מאוד זמן סתם ככה בארון עם הסוד הנוראי שאוכל אותם מבפנים. הנוראי כמובן בעיני עצמם. אז בואו נשמע בסרטון הבא מה נוער להטאבי בעצם מבקש מאיתנו. אני אחדד ואומר שהסרטון הזה בעצם, בסרטון הם בעצם מוסרים את המסרים שלהם לצוות, לצוות המקצועי, למחנכים, לצוות החינוכי, אבל למעשה המסרים האלה מופנים לכולנו. אז בואו נשמע אותם. הנטייה המינית שלי היא לא כל מה שאני. אני צריכה שתקבלו אותי, גם אם אתם לא מבינים אותי. אל תהיו חלק מהפגיעה בי. תכבדו את הזהות שלי גם אם זה נראה לכם מוזר. אל תפחדו להגיד את המילים הומו, לסבית. טרנסג'נדרית, ביסקסואלית. הזהות שלי לגיטימית. אל תחקרו אותי על החיים שלי, פשוט תהיו אוזן קשבת. תבינו, אתם מבוגרים. זה לא תמיד נוח לי לדבר על חיי המין שלי. המיניות שלי לא נותנת לכם לגיטימציה לשאול אותי שאלות חודרניות ופרטיות. לא כל שאלה היא לגיטימית. תכבדו את הגבולות האישיים שלי. גם אם לא התנסיתי במין, זה לא אומר שאני לא יודעת מי אני ומה הזהות המינית שלי. המצוקה הנפשית שלי לא נובעת מבלבול, היא נובעת מהיחס של הסביבה. כשמציקים לי ואתם מתעלמים כי קשה לכם להתמודד, זה ממשיך את הפגיעה בי. אני צריך את העזרה שלכם והצירה של הטרדות והצקות. אני לא מצליחה לבד. תלמדו בעצמכם לגבי להט"בים. אני לא יכולה להיות מקור הידע היחיד שלכם. לתפקיד שלכם יש כוח להשפיע על איך שהסביבה מתייחסת אליי. תשתמשו בו כדי לעזור לי. יש לכם את הכוח לעזור לי. יש לכם את הכוח לעזור לי. יש לכם את הכוח לעזור לי. מיניות ומגדר הם דבר נזיל. תפקידנו לאפשר מרחב בטוח לחקירה והתנסות. במקום לחטט, בואו ניתן להם את החופש למצוא את המקום שלהם. הזהות המגדרית והאוריינטציה המינית של הנוער הן שלהם. אסור לנו להוציא אותם מהארון. נוער להט"בי אינו אשם באלימות המופנית כלפיו. עלינו לצאת נגדה באופן אקטיבי. התפקיד שלנו הוא להוביל לשינוי. שנייה לפני שנאמר מה אנחנו יכולים לעשות, נאמר לרגע מה הם למעשה ביקשו מאיתנו. הם אמרו לנו שהנטייה המינית שלהם היא לא כל מי שהם. הם אמרו, קבלו את זה גם אם אתם לא מבינים. הם דיברו על כך שהמצוקה הנפשית שלהם לא נובעת מבלבול שלהם, אלא למעשה מהיחס של הסביבה. הם אמרו בצורה חד משמעית שהם צריכים אותנו, את העזרה שלנו לגבי ההצקות וההטרדות. הם אמרו שלמעשה הם זקוקים לנו בסיפור הזה, הם לא יכולים לבד. אז בואו נתכנס ונשאל את עצמנו, האם אנחנו יכולים לתת להם את הכוח הזה? האם הם יכולים לסמוך עלינו שבאמת נהיה שם בשבילם בכל מצב? אז מה נוכל לעשות? חילקנו את זה לשלוש קטגוריות. קטגוריה של מודעות, קטגוריה של להגיד לא להט"בופוביה, שזאת התגובתיות שלנו, וקטגוריה של יוזמות, שהיא כבר בעצם איזושהי פעילות אקטיבית שאנחנו ניזום. במודעות, כמו שאמרנו, אנחנו פשוט צריכים להיות מודעים לכך שיש הומופוביה או להט"בופוביה בסביבה. אנחנו צריכים להיות מודעים למשפטים או לדברים כאלה ואחרים שקורים ולהבין שזוהי הומופוביה. אנחנו צריכים להיות מודעים לעצמנו, למה אנחנו חושבים, למה אנחנו מרגישים, ולכוחות שלנו להגיב לזה. להגיד לא זה אומר לקום כשמישהו מאיר ולהגיד לא, הומו זה לא כללה. לקום כשמישהו זורק בדיחה הומופובית לאוויר ולהגיד זה בכלל לא מצחיק. כשאנחנו רואים ילד שקשה לו וזוכה לבריונות, לבוא אליו ולשאול אותו איך אנחנו יכולים לעזור לך, מה אפשר לעשות. להגיב לגילויים של הומופוביה בסביבה, לא לתת לזה להתקיים. וביוזמות אנחנו נדבר על דברים אקטיביים שאתם יכולים לעשות, ויש יוזמות רבות של בני נוער ברחבי הארץ, אם זה להניף את הדגל ולצעוד במצעדים, כל אחד כמובן בהתאם למה שהוא מוכן ויכול,
אם זה לבקש מעגלי שיח בבית הספר סביב הנושא, לבקש דיאלוגים סביב הנושא. אנחנו מכירים יוזמות של תערוכות ציורים בבתי ספר, ופעולות בתנועות נוער. יש הרבה מאוד דברים שאנחנו יכולים ליזום על מנת לייצר בסביבה שלנו את האווירה ואת המסר שאנחנו אומרים לא להומופוביה. נקודות שחשוב לנו מאוד מאוד לחדד, מסרים ודגשים. אז קודם כל חשוב לומר שהומוסקסואליות היא ביטוי נוסף של אהבה, אינטימיות ומיניות בין בני אדם. עוד נגיד שאנחנו מכבדים את הבחירות והעדפות של כל אחד ואחת. נאמר שאנחנו לא מקבלים ביטויים של השפלה, זלזול ולאג להטבופובים ומטפלים בהם בחומרה כמו בגילויי אלימות אחרים. נאמר שאנחנו מודעים לאפשרות שקשיים ומצוקות אצל מתבגרים עלולים להיות קשורים לנושא הזהות המינית ואו המגדרית ואנחנו רוצים לעזור. נאמר עוד שאנחנו מכבדים את הקצב האישי והמצב האישי של כל אחד ואחת ואנחנו לא נעשה שום דבר כדי להוציא תלמידים מהארון רק משום שלדעתנו זה יוכל לעזור להם. אנחנו נכבד כל אחד במקום שהוא ובקצב שלו. אנחנו נצפה בסרטון נוסף שהמסר העיקרי שלו הוא המסר של האחר הוא אני, שונה אבל שווה, כולנו הם האחרים. כולנו הם האחר. יצא לך פעם להרגיש שונה? להסתכל על קבוצת אנשים. או אפילו לעמוד מול אדם אחד. ולהגיד לעצמך משהו במוזר. יצא לך פעם לשאול, למה אני לא כמו כולם? זה קשה, אין ספק. להיות אחר. שונה. לדעת שיש בך משהו יוצא דופן. משהו שלא מתקבל על ידי החברה. זה קשה להיות אתה בעולם המטורף הזה. קשה. אבל שווה. אתה אחר. גבוה. נמוך. חנון. מוזר. בהיר. כהה. דתי. חילוני. אתה לא כמו כולם. אז מה? אתה אני. אני אתה. שנינו יוצא דופן. שנינו מיוחדים. תסתכל מסביבך. אתה לא שונה. אתה מיוחד. אתה מדהים. את יפה כמו שאת, ולא משנה מה יגידו. תסתכל על עצמך. תתגאי בעצמך. תגידו לעצמכם, אני שונה ואני אוהב את זה. זה חלק ממני. זה אני. אנחנו אמיצים, אנחנו שונים, ואנחנו שווים את זה. ואנחנו בדיוק כמו כולם, והגיע הזמן להראות את זה. יש לכם אומץ? את הסרטון והוא למעשה בעצם אומר את הכל. אנחנו נסכם בכך שערבות הדדית היא הבסיס לחברה מתוקנת ויציבה. היכולת שלנו לצאת מהמקום הנוח שלנו ולעשות למען אחר היא הבסיס להבנה של כולנו את יום ההבנה. ומילים אחרונות לסיום, בימים אלה
שבהם וירוס עולמי אחד הופך את כולנו לכפר אחד קטן, ומגייס אותנו להבנה שכולנו שווים, כולנו ראויים, ועל כולנו נלחמים. בימים כאלה אפשר וראוי לעשות עצירה, לרענן את סרגל הערכים שלנו ולחשוב איך כל אחד ואחת מאיתנו יכולים להשפיע, מה כל אחד מאיתנו יכול לעשות כדי שאף אחד מהחברים שלו לא ירגיש לבד ולא יהיה מופלה על רקע האחרות שלו, על רקע הנטייה המינית שלו או על רקע הזהות המגדרית שלו. ומשפט אחד לסיום, שני ארגונים נפלאים, ארגון חושן, שהוא ארגון חינוך ושינוי, ארגון של חינוך והסברה של קהילת הלהט"ב, וארגון איגי, שכבר אותו הסברתי, ארגון התנדבותי של נוער להט"ב, שני ארגונים שכדאי לדעת עליהם, ובמקרה שתרצו להפנות חבר במצוקה ומבולבל, אנא הציעו לו להיעזר בארגונים האלה. אני הייתי שוש מורשת, מדריכה ביחידה למיניות בריאה ומניעת פגיעה מינית במשרד החינוך. נעמתם לי עוד. להתראות ושלום.